שלום לכם נשים יקרות, מוצאי שבת וערע. אני רוצה שנוציא מהפרשה שלנו עוד איזשהו ערך ממש חשוב שיכול לשדרג את כולנו. בפרשה שלנו מופיע פעמיים דרישה של הקדוש ברוך הוא ממשה רבנו שהארון יישלח להכות ולא הוא בעצמו. בפעם הראשונה במכות דם וצפרדע, אלוקים אומר למשה שדווקא הארון יכה את היאור, ובמכת קינים שמשה רבנו ישלח את הארון להכות את האפר. ובפעמיים האלה רש"י מספר לנו ואומר למה, מאיזה סיבה? לפי שהגן היאור על משה כשנשלח לתוכו, לפיכך לא לקה על ידו, לא בדם ולא בצפרדעים. ופה במכת קינים כתוב, לא היה האפר כדאי ללקות על ידי משה, לפי שהגן עליו כשהרג את המצרי ויתמנהו בחול. אז קודם כל דבר ראשון שאנחנו רואים זה שבאמת הקדוש ברוך הוא כל כך סנטימנטלי, והוא מחנך את משה רבנו להיות בהכרת הטוב, ואפילו לא מדובר כלפי אנשים או כלפי צמחים אפילו, אלא כלפי דומם, כלפי היאור וכלפי אפר. אז קל וחומר כלפי בני אדם. אם מישהו עשה לנו משהו טוב, אנחנו צריכים לזכור את זה, לא להיות אסירי תודה. מצד שני, כן לזכור את זה ולהיות בהכרת הטוב. זה דבר ראשון. מעבר לזה, אני הייתי רוצה לקחת את הערך הזה אל הלימוד. אנחנו נמצאות פה בקבוצה, וישר כוח לכל הנשים שככה רוצות להתקדם וללמוד ולפתוח ולהתעצם ולגדול. יש יצר הרע מאוד גדול שקשור בלימוד בכלל ובלימוד הזה שלנו בפרט, שאני הייתי רוצה רגע להתעכב עליו. היצר הרע, שהוא רואה אישה שרוצה ללמוד, שרוצה לגדול, שרוצה להתפתח, גם גברים, לא משנה, אבל אנחנו פה קבוצה נשית. אז בעצם מה שהוא מנסה לשכנע אותנו זה שאלוקים, אלוק כל העולם כבודו. אלוקים הוא גדול ואין לו זמן בלוז הצפוף שלו להיכנס לפרטי הפרטים, ולמי יש בכלל אפשרות לדרוש את זה מאלוקים. אז קודם כל אנחנו רואים בפרשה שלנו הוכחה לזה שאלוקים בהחלט נכנס לפרטים הכי קטנים ומעודד אותנו שהחשיבה שלנו תהיה מדויקת, תהיה עדינה, אוקיי? תהיה מבוררת. וזו ההוכחה שלנו מהפרשה שלנו. ואיך זה בא לידי ביטוי בלימוד? הלימוד שלנו, במיוחד של קולות מעדן, וכל מה שאנחנו עושות פה בקבוצה, זה לימוד שבהחלט יורד לפרטי פרטים. גם אם למשל אנחנו מדברות, לצורך הדוגמה, ניתן רק כמה דוגמאות רק כדי להבין את זה. אם כעסתי על משהו, בסדר, אז כעסתי. אנחנו לא רק מדברות על זה שלא כדאי לכעוס, אלא מאיזה מקום בחשיבה אני כועסת. אם אמרתי לא, מאיזה מקום בחשיבה אני רוצה להגיד את הלא או את הכן. אם למשל אני רוצה להתגבר על לא לאכול הרבה מדי מתוק, מאיזה מקום בחשיבה אני רוצה להתגבר. זאת אומרת, הדקויות האלה, ההתעכבות הזאת, היא זו שנותנת לנו בעצם את הכוח כדי לצמוח, כדי לגדול בלימוד וכדי לגדל את עצמנו. אז הנה פה יש לנו הוכחה לכך שבורא עולם נמצא במידות האלה, ואנחנו רוצות גם ללמוד ממידותיו ולהבין שיש פה כוח מאוד גדול. היצר הרע רוצה לומר לנו שאם נרד לפרטים, אנחנו נהיה קטנות כמו הפרטים שאליהם אנחנו יורדות, אבל אנחנו יודעות שזה בדיוק להפך. ככל שבן אדם וככל שאנחנו נרד יותר לפרטים בחשיבה של מאיזה מקום אנחנו עושות את מה שאנחנו עושות, אנחנו מדברות את מה שאנחנו מדברות ואנחנו חושבות את מה שאנחנו חושבות, שם ככל שאנחנו יותר יורדות פנימה אל הפרטים, הפועל יוצא במציאות הוא ענק, כי זה בדיוק כמו זווית, שההתחלה של הזווית היא מאוד קטנה, אבל הקרניים של ההתפרשות של זה במציאות, זה נותן לנו בעצם את העוצמה הזאת של הגדילה ושל השינוי. אז שבעזרת השם שנזכה ונצליח באמת להיות בפרטים הקטנים.
שיהיה שבוע טוב.